כן, תודה רבה, טלי. הימים הסוערים בירושלים וברחבי הארץ הם שעתם הקשה של אנשי מד"א שמתרוצצים מאירוע לאירוע. איתנו שלמה פטרוב, ראש מחוז ירושלים במגן דוד אדום. בוקר טוב לך. בוקר טוב. ואהרון אדלר, אחד הפרמדיקים הבכירים שלו, שהיה כמעט בכל אירוע בבירה בשבוע האחרון. בוקר טוב גם לך. בוקר טוב. צריך לומר שאתה היית בפיגוע ביום חמישי והצלחת להציל את חייו של בחור צעיר בן 25 שנפצע קשה, קשה יש לומר. הצלחנו כמערכת, כל מי שהיה בעצם חלק באירוע הזה, הצלחנו ביחד, אפשר להגיד, לייצב את מצבו במהלך הדרך ולהביא אותו חי לבית חולים, ושם באמת המשיכו טיפול והצליחו להציל אותו. ואתה כבר ממשיך בשלב הזה לאירוע הבא ולאירוע הבא, אבל שומע שכן הצלחת להביא פצוע אנוש ולהציל את חייו. איך נראית השגרה שלך בימים האחרונים? שגרה. האמת שהשגרה שלי היא רגילה. אני קם בבוקר, הולך לעבודה, אני עובד במשרד עורכי דין, יהודה רווה פה במרכז העיר. אתה מתנדב במגן דוד. אני גם עובד במגן דוד. אבל איך אפשר להיות במשרד עורכי דין במציאות הזאת? זאת אומרת, לדעתי כל חמש דקות מקפיצים אותך. בדיוק. אז זהו, אז שירה שלי באמת, אני הולך לעבודה, וכשיש אירוע כזה, אני קם, עוזב הכל, לא משנה באמת מה אני באמצע לעשות, ונוסע. ועושים עוד מה שעושים. לדוגמה, ביום חמישי יצאתי מפגישה בעירייה, נסעתי לשם, הגשתי טיפול, פיניתי את הפצוע לבית חולים, הסיפור לקח כשעתיים, ואז חוזרים למשרד, ממשיכים את השגרה. כן, שלמה, ספר לנו קצת על המציאות בירושלים, כי אתה יודע, אנחנו, אפילו העיתונאים מקבלים כמובן מאליו שיש פיגוע, מיד אתם מגיעים ומטפלים וכולי, קצת על הפריסה, קצת על הכוננות, ובכל זאת, ירושלים תמיד עיר קשה והרבה תושבים והרבה אירועים, אבל בימים כאלה אני מניח שאתם מתוחים הרבה יותר מבימים אחרים. א', מרחב ירושלים הוא כולל שטח הרבה יותר גדול מהעיר ירושלים, הוא משתרע מחברון בדרום ועד אחרי היישוב שילה בצפון, כולל את גזרת ים המלח, בית שמש, מטה יהודה, בקיצור כל מחוז ירושלים של משטרת ישראל וחלק ניכר ממחוז שי, והרבה מאוד מהאירועים הם בתחום המרחב שלנו. מה שזה אומר, זה אומר כל הזמן להיות דרוכים. זה אומר לוודא שהמוקד שלנו, מוקד 101 שמקבל את הקריאות, יודע להפעיל מיד את המערכת, להזניק את האמבולנסים, את ניידות הטיפול נמרץ, את הכוננים. אהרון שיושב כאן לצידי הוא כונן עם אופנוע, אופנוע כאן חונה בחוץ, הוא גם עכשיו כונן. ולתת למערכת, שהיא מאוד מיומנת ומאוד משומנת, אבל להפעיל אותה במהירות. ובימים האחרונים, אתה יודע, בכל זאת אי אפשר לקרוא לזה שגרה, אלה לא ימים רגילים גם בשביל הירושלמים ובכלל בכל הארץ. איך מחזיקים את הצוותים, את הכוננים, את המתנדבים, את אותם אנשים שאתה יודע שמגיעים לאירועים האלה, רואים את המראות הקשים, עושים את מה שעושים, מצילים חיים וחוזרים אחר כך לאיזושהי שגרת חיים שהיא בטוח קשה. אני חושב שאנחנו חלק מהחברה הישראלית, שכל אחד יודע את מקומו ותפקידו, ואנחנו יודעים שאנחנו בסוג של מערכה, וכל אחד מתגייס לתת את החלק שלו, אנשי כוחות הביטחון בתחום שלהם, ואנחנו בתחום שלנו, וכל אחד מרגיש את האחריות שמוטלת על כתפיו, המתנדבים, דרך העובדים, פרמדיקים חופשיים ועד מנהלים בארגון, כל אחד מודע לגודל האחריות ודואג לכך שהחלק שלו ימולא בצורה הטובה ביותר. אהרון, כשאתה חוזר הביתה, מה, אתה יודע, מנסה להירגע עד כמה שאפשר, לא יודע, פותח טלוויזיה, לא פותח טלוויזיה, מה אומרים, איך שמים את זה בצד ומנסים רגע לנהל חיים נורמליים? אז זהו, בדיוק רציתי להוסיף למה ששלמה אמר ושאלה שלך. המערכת תמיכה שלנו חשובה מאוד. בלי אשתי, בלי המשפחה שלי, בלי החברים שלי, לא הייתי מצליח לקיים שגרה כזאת. מסיימים אירוע קשה כזה, ויש למי לחזור, יש מי שמבין אותך, יש מי שיודע מה חווית ועוזר לך באמת להיכנס חזרה לשגרה הרגילה שלך. אבל זה לא פשוט. טוב, תשארו איתנו שניכם, אנחנו רוצים לפנות עכשיו על קו הטלפון אל ראש העיר.